לפנינו קבוצה של שמות של שחקנים. ג'ניפן אסטון, תום קרוז וכן הרבה. כאן כתבתי שם פרטי של אחד האנשים באחת העמודות. מה שאני רוצה מהמחשב, שישלים לי את המילה על פי אחת המילים שהיא כתובות כאן. אז אלף הוא צריך למצוא את המקום שבו זה נמצא, נניח עמודה שנייה, ואז מתוך עמודה שנייה למצוא את ה... זה כמעט אינדקס במאץ' מלא, אבל עם איזה קאץ' קטן. בוא נעמוד פה עמודה ליד, לא נקלקל את הטום קרוז המקורי. בוא נגיד לו קודם כל קאץ'. מה המאץ' עושה? look a value, אז אני רוצה את הטום, אבל אני רוצה כל טום, אז אני אגיד לו טום, ותוסיף לי גרשיים כוכבית גרשיים. טום עם משהו אחריו, פסיק. איפה אתה רוצה לחפש את זה? בין שלושת אלה. באמת שטייפ, אפס להתאמה מלאה. אז הוא אומר לי, זה העבר השני. וככה בכל אחת מהעמודות הוא ימצא לי את העמודה הרלוונטית. ריין זה עמודה השלישית. קריס, עמודה שנייה. עכשיו כבר די ברור. אז אני לוקח אינדקס. אינדקס. ואני מבקש במסגרת הוקטור הזה, פסיק, לתת לי את הנתון השני השלישי, אנטר. אז הוא שולף את הנתון השני או השלישי, כמו שראינו כאן מקודם. אז קודם כל מצאנו את החלק של המאץ', ואחרי זה על האינדקס, בתוך הסדרה הזאת של שלושת האיברים האלה, מצאנו את האיבר השני, השלישי וכן הלאה.